בשנותיה הראשונות ידעה מדינת ישראל גלי עלייה רבים. בין העולים היו גם ילדים ובני נוער, אשר חלקם נאלצו לגדול בארץ בתנאים קשים. היכן נמצאים הילדים האלו היום? בחרנו ב6 מבין המוני הצעירים שעלו ארצה, 6 אשר למרות התנאים הקשים, הגיעו לעמדות מפתח ומנהיגות בחברה הישראלית בתחומים שונים. טסנו במטוס, ירדנו מקפריסין, לנו לילה הגענו לישראל. עם התלהבות משיחית, עם שמחה שממית, עם כיסופים ללא סוף, עם תקוות מרקיעות שחקים, עם חלומות שאין גבוה מהם. ובבת אחת שער העלייה. מצד ימין הים, פחד אלוהים, אף פעם לא ראיתי ים. במצד שמאל הרי הכרמל, מעולם לא ראיתי הרים, בגדד העיר מישור, ומולי נהר של אנשים, וההליכה על אדמת חול, ואני לבוש חליפה מעיראק עם פסים, בד אנגלי, כובע כזה של לבד מהסרטים, עניבות, ככה באנו, ופתאום הכל חקי, והבגדים הכי יפים כבר לא היו שום דבר. צריך היה לקנות בגדי חקי, ולא היה כסף לקנות בגדי חקי. והיינו מגוחכים בנוף, אז שאנשים לבשו אז בגדי עטה. ואנחנו עם החליפות האלה, זה כמו מנוף אחר. מיד קראו לנו עיראקי פיג'מה. הדבר הראשון שזרקו לנו לאונייה זה היה תפוזים. ואחר כך בנסיעה בלילה ברכבת, מחיפה לפרדס חנה, הריח של הפרדסים. זה הזיכרון הראשון שלי מהארץ. עליתי לארץ בגיל 13, שכבר היה מאחוריי עבר של פעילות בתנועת נוער והדרכה בתנועת נוער, החלוץ הצעיר. עליתי במסגרת עליית הנוער, וכעבור 10 ימים ששהינו בבית עולים פרדס חנה, נשלחנו כקבוצת נוער, קבוצת ילדים קראו לזה אז, כי היינו בני 13 ו-14, לקיבוץ שפיים. תנועות הנוער הציוניות הטיפו בהם שציונות זה לעלות לישראל. ואני האמנתי בזה, ובתום השנה הראשונה הודעתי להוריי שאני עולה לישראל דרך עליית הנוער. ברור שאבי תכף הסכים, לא היה בו כל היסוס. ברור שכל הקרובים והדודות והאימהות וכולם אמרו שיגעון, חוסר אחריות. והאמת היא, כשאני חושב היום, עם הבת שלי בגיל 14 הייתה אומרת, פתאום עוזבת בית הספר והולכת להיות חקלאית באיזשהו מקום, ממני רשות היא לא הייתה מקבלת, זה ברור. ואז עשינו פשרה, אז אני והסבתא שלי עלינו, ההורים נשארו. הגעתי לארץ בערך בגיל 8 ממרוקו, ילד קטן שבא מתרבות אחרת, ממדינה אחרת, מערכי חיים קצת שונים מאשר בישראל, משפחה גדולה, דתית, מבחינת תפיסת עולם, אבל עם דבר אחד מאוד עמוק, עם אמונה מוחלטת בארץ ישראל. אני לא חושב, באמונה שאני באתי לארץ, אני חושב שזה עניין של דרך החינוך בבית, אצל ההורים, בבית הספר. לא יכול היה להיות שום סיבה שתפצח את האמונה הזו. אני יודע, יכולו לשים אותנו בתוך אוהל ולתת לנו לאכול חצץ, היינו נשארים באותה אמונה. היה מוזר. אני בתור ילד, לא מילאו לי 15, כל העסק היה נורא רומנטי. פגשנו כל מיני דמויות מצפון אפריקה, מאסיה. חשבנו שיהודי זה תמיד אחד דוקטור עם משקפיים, או סוחר עמיד, אבל לא ידענו שיש יהודים מתרבויות אחרות. זה בכלל לא התקבל לדעת שזה אותו דבר כמונו. כמו שאני קראתי בספרי של לגיון הזרים, הכל צבוע לבן, אוהלים, מדבר מסביב, אין כלום, מהברז יוצאים מים חמים, לשתות מים קרים זה חגיגה, חום אדיר, שפה לא מובנת,
קונגלומרט של אנשים שאתה לא חלמת שהם שייכים לך. הגעתי לכאן בגיל 2.5 ממרוקו, עלינו באונייה, גם אמי וגם אבי למדו בבית ספר מקצועי ובקונפקציה ובתפירה סלונית מאוד גבוהה, נחשבו לבעלי מקצוע טובים. הגענו לכאן בתקופה מאוד מאוד קשה. כבר בני משפחה קרובים גרו כאן בבית שאן. גרנו במעברות, בתנאים מאוד קשים, בלי חשמל. צריך היה ללכת למרחקים די רציניים כדי להביא קרח ומים. חלק מהרכוש ההורים שלי הביאו גם נאכל על ידי עכברים וחולדות ונשבע. הם קיבלו כל תנאי כדי לחיות כאן, וגם אם זה לא היה מקצוע שלהם לעבוד בחקלאות או בבנייה, הם עשו את זה. אני לא זוכרת אבל ששמעתי תלונות. בתקופה אני זוכר של חורף קר מאוד, לא היה לנו שום דרך להתחמם. פינינו את המיטות הצידה, אני זוכר את זה, ולקחנו עצים ועשינו בתוך הצריף, על הרצפה מדורה וישבנו מסביב. די מאוחר בלילה. אבי סיפר סיפורים והחזיק אותנו. התחממנו קצת והלכנו לישון. מנתיבות מה שעברנו ליבנה, כך שאת רוב חיי, עד לשנה אחת שגרנו בנתיבות, אני ביליתי כאן. בהתחלה במעברה בפחון, אחר כך בקליפורניה, זה מין דירות מקרטון, היו עשויות מקרטון, קוראים להם קליפורניה בגלל שיטת הבנייה, אני חושב שהוא בא מקליפורניה. מהלך החיים היה תור לחדר האוכל בבוקר, אחרי שעתיים השגת ארוחת בוקר, עוד תור לצהריים, חזרת, תור לערב. אנשים לא עבדו, הסתובבו ליד המזכירות של המעברה, כל יום הייתה שביתה או צעקות מסוג אחר. איזה רמקול שהיה יורה בבלי לשונות כל מיני הודעות שאיש לא הבין מה הם רוצים ממך. וזה אתה בא מעיר בירה, מעולם שיש בו בתי קולנוע והוטלים ונהר ועצים ודשא. האבא בכלל היה מרחף. זאת אומרת, יצא לחפש, לצוד ציד, איפה יש ציד? יצא לחפש לו פרנסה, איפה יחפש, איפה? כלום, לא שפה, שום דבר. אבל הוא ככה איבד את עולמו והיה משוטט. נולד האח השביעי, והוא קיבל שיתוק, ואימי כל הזמן הייתה בבית חולים רמב"ם בחיפה, ופתאום מצאתי את עצמי בין 12.5, אבא ואימא. אני נולדתי בעיר קטנה, קניז'ה, ביוגוסלביה, עיר של מי רפואה, ספא. אבי היה צבאי דקורטור עם חנות לצבעים שלו. כשהיה עובד בקיץ, בחורף היה מבלה על יד השולחן שלו, מצייר אקוורלים קטנים, מיניאטורות, שמנים. אמא, דאגה שיהיה טוב לכולם, אידיליה, עד 1941, שפתאום יש קאט, התמונה מתפרקת, המשפחה מתפרקת. בזמן המלחמה לקחו את אבי לעבודות כפייה, ב-1942, אני הייתי בגיל 8. אנחנו יותר לא ראינו אותו, הוא לא חזר, הוא נספה. ההלם היה בלתי רגיל. אנשים חיו בהלם, נמצאו תחת הלם, תפקידו משהו, אבל הכל בהלם. ובאוויר אותה תקווה שמשהו יקרה. שיקרה איזה נס. תוך שבועיים אני עזבתי את כל שער עלייה והצטרפתי, כפי שאמרת, לחוות הנוער של בית"ר בבאר יעקב, ושם התחלתי את הקריירה הסמי-חקלאית שלי, שלא הלכה יותר משנה. רוב הילדים הלכו אז לקיבוצים, שער עמקים, כל מיני מקומות. אני נשארתי לעבוד. הלכתי וצבעתי דירות. עכשיו, אני התכננתי לזה. באתי עם כלים, עם שבלונות, עם ציורים, וצבעתי את הדירה הראשונה. ועשיתי פסים בצבע, ופטרנס על הקירות, וכולם נעמדו והסתכלו, דבר כזה עוד לא ראינו. והייתה לי עבודה, והמשכתי מזה, ובערבים ובחורף הייתי מצייר. יום אחד מגיע מישהו ורואה את הציורים, מהנהלת המעברה, ואומרים, בין כמה הבחור הזה? 15, לא יכול להיות. צריכים לשלוח אותו דחוף ללמוד. ואני מגיע לירושלים, בצלל, והראיתי את הציורים שלי. הוא קיבל אותי ארדון. אני לא ידעתי מי הוא. והוא ראה את הציורים, ואמר, תבוא. הלימודים שחברת הילדים בקיבוץ קיבלה לא נראו לי כמספיקים. וכעבור 6 חודשים הצטרפתי להוריי שבינתיים עברו לגור בחדר בשכונת התקווה. גרנו שלושתנו באותו חדר. ישנתי שנים על מיטה מתקפלת.
רציתי להירשם לבית ספר תיכון, שכר לימוד היה קשה להוריי לממן, ונסעתי בכיתה ח' בגיל 14 לירושלים, למשרד החינוך, וביקשתי לקבל מלגה ללימודים תיכוניים, ואומנם קיבלתי מהסוכנות היהודית מלגה שאז הייתה של 100 לירות. אחרי כמה חודשים בתוך המעברה נעשיתי רזה כמו חוט, ודאגו לי נורא. ומישהו אמר, יש קיבוצים, מחנכים שם ילדים, שלחו אותי לקיבוץ. הקיבוץ זה כבר היה אופרה אחרת לגמרי. לעבוד בחקלאות, 4 שעות ליום, קשה מאוד, לא היינו רגילים לזה. אוכל אחר, לבוש אחר, מנהגים אחרים, משפחה שהיא לא מתפקדת במובן שאנחנו רגילים לו. הילדים גרים לחוד, ההורים גרים לחוד, עולם חדש זר לחלוטין שלא היה מוכר. אבל נדמה לי שהבעיה שלי הייתה הפגיעה היותר פנימית. זאת אומרת, כל העולם הרוחני שלי עבד, לא מצאתי אותו, עבדה לי הזהות שלי. מוזיקה שאהבתי כל כך, שהיא הייתה טעם חיי, שהייתי מוקסם ממנה, המוזיקה המזרחית, הערבית, לא ניגנו אותה, היא הייתה בעיניהם מוזיקה פסולה. במקומה במוזיקה הקלאסית שהיא הייתה זרה לי, לאוזן ולמנטליות, למבנה הנפשי שלי. הנה, זה בקי, אבא. חזרתי לעיר, ובעיר התחלתי לעבוד בבית חרושת לטקסטיל, עד שבגיל 17 החלטתי בכל זאת להוציא תעודת בגרות. כשהשתחררתי, הלכתי לאוניברסיטה העברית, ונרשמתי למתמטיקה פיזיקה. ברור שמהשנה הראשונה אני כל הזמן עבדתי. הייתי גובה מיסים של ההסתדרות, עשינו הרצאות במנהל ההסברה, במושבי עולים, מ-7 עד 8 בבוקר, ספונג'ה בכל הכיתות, שכרנו אולמות, וארגנו ריקודים, כל פרנסה אפשרית. אני נמשכתי יותר לדברים מעשיים, והחלטתי אחרי שגמרתי את המאסטר ללכת לטכניון, כי אמרו לי ששם יש מדע שימושי. ובראשון לינואר 69 הקמתי תל סינט. בהתחלה, בשלב הראשון, התחיל עם 50 עובדים. תמיד הרוב זה היה צווארון לבן ולא צווארון כחול. הלכתי לאוניברסיטה ושם למדתי עבודה סוציאלית. קודם כל בחרתי והחלטתי להמשיך לגור ולחיות כאן בבית שאן. העבודה שלי מוגדרת כקצינת מבחן לנוער במסגרת משרד ממשלתי. היום אני בת 33, אם לשתי בנות. עומדת ללדת את הילד השלישי. במידה מסוימת דווקא העובדה שאני אישית עברתי דרך מסוימת קשה מאוד, שהייתי צריך בעצמי לממן את לימודיי בתיכון ובאוניברסיטה, ולחיות בתנאים מאוד מאוד לא קלים. שום דבר לא הוגש לי במגע של כסף, אלא הפוך, כל דבר להשיג לבד ובמאמצים רבים מאוד. זה נותן לי לדעתי את הניסיון, את הידע ואת הרגישות, שהיא מאוד חשובה, למצוקות של הזולת, ואת היכולת לנסות לתכנן את הדברים בעיר כך שילדים שמגיעים היום ליבנה, לעיר שלי, לא יצטרכו בעצמם להתמודד עם מערכת הקשיים שאני הייתי צריך להתמודד איתה. כשחזרתי מנסיעותיי, המון דברים חזותיים בארץ הפריעו לי מאוד. אמרתי, ציונות זה לא רק להוציא אבן מאדמה, גם אריזה מוצלחת זה ציונות. אני הולך ברחובות, 1,001 פריטים מחייכים אליי בחזרה שאני הצבתי אותם באיזשהו מקום, באיזשהו זמן. תחנות דלק, אריזות בסופרמרקטים, סמלים, שילוט. מוזיאון ישראל למשל, אני עשיתי את הסמל ואת הפלקט של 20 שנות המוזיאון. אני הפכתי את שפת ים תל אביב לתופעה תוססת, חיה, עשיתי בתי חרושת ככה. כדי לתת לאנשים שמחת חיים, יחסית באמצעים, לא אמצעים, הרי לצבוע ממרץ הייתי לצבוע. השאלה היא איך. לכן על איך אנחנו חיים פה, כל החיים שהטריד אותי, ובזה מתמקדתי, בין שזה פריט קטן או פריט גדול. אני עורכת דין בפרקטיקה פרטית, אבל בשנים האחרונות אני מקדישה יותר ויותר זמן לעבודה ציבורית. אני חברת מועצת עורכי הדין הארצית, ואני גם פעילה במוסדות הארציים של מפלגת שינוי.
ואני גם מייצגת את שינוי במזכירות של נעמת ובוועד הפועל של ההסתדרות. אני חייבת לציין שני דברים שגם לחץ הזמן לא הצדיק אותם. The other way to change a regime is only by force. is by force, by revolution. Do you realize that even elections can go against the people? Which might sound strange to you. I am very religious. ההתמחות שלי במשפטים היא בתחום של זכויות האזרח, אבל ההתמחות הנוספת שלי היא בדיני אישות. בקושי מביא כסף, צועק עליי שהכסף גם לא מספיק. בנעמת אני גם משמשת כיועצת משפטית למעמד האישה, ולפני שניסיתם עבדת? היום אלסינד פרוסה על 18 מדינות. אנחנו נמצאים באירופה בכל מדינה, בארצות הברית ב-20 מדינות. המכשיר הזה היא המילה האחרונה של טכנולוגיה רפואית היום בעולם. בעזרת המכשיר הזה שנקרא Magnetic Resonance Imaging, אפשר לקבל תמונות של כל איברי הגוף בבירור הרבה יותר טוב מאשר ברנטגן. היתרון הגדול של המכשיר שאיננו גורם נזקי קרינה. בסך הכל אני יכול לומר שיבנה עברה את המהפכה שאני רציתי שתתחולל בה. והצלחנו להוכיח שבעיר פיתוח בטווח זמן של 12 שנה אפשר לקחת עיר שהייתה מוזנחת, מאוד שלילית, ולהפוך אותה מקצה אל קצה. הדרך שבה אנחנו באמת היה טיפוח רציני מאוד של מערכת החינוך, בנייה או תכנון של העיר כולה, עם איכות חיים מאוד גבוהה. מעט תנועה, בתים חד-קומתיים בעיקר. על ידי זה יכולנו למשוך אנשים מחוץ ליבנה, לבוא לגור בעיר. ברגע שיש לך כוח אדם יותר טוב, אוטומטית גם מפעלים רצים לפה ומבקשים לבנות תעשייה. לכן התפתחה מערכת תעשייה מאוד מגוונת. יש תעשייה באלקטרוניקה, במתכות, בכימיקלים, רב בריח נמצא פה, ארגמן, אורמט, טורבינות. אפילו אומנות, המפעל של יעקב אגם, חי ועובד פה, כל העבודות האומנות של אגם נעשות כאן ביבנה. כיום אני משמש למעשה בשני התפקידים ביחד, גם ראש מועצה וגם חבר כנסת. מה, מישהו מאמין שאני יכול לקחת שליש מתקציב המועצה המקומית לשלם מס רכוש לממשלה? כל כיתה. כולכם פה, בלי יוצא מן הכלל. לא הסתבכתם אף פעם, לא ביצעתם עבירה וגם לא הגעתם לטיפול, ואני לא מכירה אף אחד מכם. מכירים את כל הסיפורים שנערים הולכים לדוג דגים, תופסים אותם על גניבת דגים, לוקחים תפוחי אדמה מהשטחים של הקיבוצים, נכון? אוספים תפוחי אדמה ואז במשטרה פותחים תיק, כן? זה יכול להיות מצב שאני הולך לשם שעשוע לדוג דגים, ולמעשה, מצד שני, מבחינה חוקית, זה לא נחשב לשעשוע. המשטרה מפנה אליי בני נוער שחשודים או שביצעו עבירות, בנים ובנות בגילאים 12 עד 18. אני מזמינה את הנער או את הנערה, מתחילה בקשר של היכרות ובדיקה של רקע חברתי ואישי של אותו קטין, שאין בעייתיות מיוחדת. אני ממליצה למשטרה לסגור את התיק נגד הנער, ובמידה שהמשטרה מחליטה לא לסגור את התיק, יש משפט. אני ממשיכה את הקשר הטיפולי בנער או בתוך היישוב או מחוץ ליישוב, כמובן בהתאם למצבו, לחומרת העבירה. ובסופו של דבר, גם עם המלצה לגבי הגיוס שלך, וכפי שאנחנו סיכמנו, המלצתי לגייס אותך יותר מוקדם. כמו אתמול. היום יש לי את המזל הגדול שנסגר מעגל בחיי, ואני חזרתי להיות הפעם, אחרי 30 שנה, מחניך עליית הנוער למנהל כללי של עליית הנוער, ואני מסתכל על הנוערים באור אחר. מצד אחד אני עוד חש את חוויות הנוערים שלי, מצד שני אני יודע שיש היום באפשרותי, יחד עם חבריי, לשנות משהו בתוך המסגרת. נניח לא לעשות את הטעויות שאנחנו כבר למדנו מהם. אני בטוח שבשנות ה-80 אנחנו עושים טעויות של שנות ה-80. האמת היא שיש גם הרבה מאוד בעיות ביישוב הזה, כעיירת פיתוח, כיישוב שנמצא בגבול העימות. היו בעיות ביטחוניות מאוד קשות. יש בעייתיות של עבריינות, יש בעיות של אבטלה, יש בעיות שקשורות ביחסים בין אנשים על רקע מפלגתי או פוליטי, כמו בכל מקום. וחלק מהמאמץ המוגבר, ולפחות שאני משקיעה, ואני יודעת שגם צעירים אחרים משקיעים, זה כדי לא להיכנס לאפתיות, לא להיכנס למצב של
הזדהות שלילית שממנה אין יציאה. לפעמים אני משתדל בדמיוני לראות את הילד הזה שהגיע ארצה ומה היו החלומות שלו אז, ואני חושב שאולי זה לא יהיה צנוע להגיד שאולי אני חי היום יותר ממה שציפיתי. אבא. הייתי אומר שיש לי סיפוק רב שהבן שלי המבוגר כאילו ממשיך, לומד בבצלאל. שני הבנים אחרים כולם מראים נטיות בכיוון הזה. הרבה אנשים שאלו אותי, למעשה, דני, זה קטן עליך. למה אתה לא בניו יורק? בשבילי להצליח קצת פחות, גם חומרית וגם אולי אחרת, אבל להצליח בבית שלי בישראל, זה מעל הכל חשוב לי, כי זה אבי שילם במותו עבור המטרה הזאת. שישה ילדים, שישה אנשים, מעגלים, עבר והווה. אך הסיפור לא נגמר, והצלחתו תלויה גם בנו. אנחנו מטפלים היום ב2,000 נערים שהגיעו אלינו מאתיופיה. אנחנו מאוד משתדלים לומר להם שהריקודים שלהם יפים, והשירה שלהם יפה ומקובלת, והבגדים שהם רגילים ללבוש הם נעים לעין, והמסורת שלהם יפה וטובה, בדיוק כמו המסורת שלנו. אנחנו אפילו מקימים מרכז למורשת של התרבות של יהודי אתיופיה, כדי גם להוכיח בפועל באמת שאנחנו מתייחסים לזה יחס שווה. שמי אבי. אני עליתי לארץ לפני 3 שנים בערך. באתיופיה כשהתחיל עליית לארץ ישראל, כמה אנשים עלו לארץ, והם הגיעו בשלום. אז הם שלחו מכתב לחזרה לאתיופיה. אז התפזר בכל היהודים, והיהודים שמעו על עליית לארץ ישראל, ואחרי כמה זמן, בתקופה מסוימת, אז כל היהודים התחילו למכור את הרכוש שלהם. אחרי זה מצאנו את המטוס באיזה מקום מסוים. אז העלו אותנו חיילים וזה. אחרי כמה זמן ירדנו לתל אביב. ופתאום תל אביב היה בלילה אורות של ישראל. באחד החלומות של יוסף חלם שהוא היה בשדה וקוצר אלומות בשדה, והנה כתוב שם בתנ"ך, והנה כמה אלומתי וגם ניצבה. והאלומות של אחד משתחוות לו. ושם שואלים, מה פתאום הוא חולם על אלומות? הוא לא היה חקלאי, הוא לא קוצר חיטים, מה פתאום הוא חולם חלום שכזה? אומרים שזה היה רמז לדורות של היהודים בשנים לאחר מכן, בדורות הבאים. כיוון שאם אתה מנסה לקחת שיבולת אחת ולהעמיד אותה, היא תיפול בקלות. אבל אם אתה עושה אלומה של שיבולים, כמה שהאלומה יותר גדולה וכמה שהיא קשורה חזק יותר, האלומה נשארת יציבה ואף רוח לא יכולה להפיל אותה. לדעתי המסר המתחייב מזה, גם ליהודים בישראל, שבישראל חייבים להיות מאוחדים, ושגם היהודים בעולם עליהם להבין שיש לנו בעיה אמיתית באמת, שפשוט אנחנו חיים במיעוט קטן מאוד מול אוכלוסייה עוינת מאוד גדולה. לכן ודאי שאלה שירצו לבוא לחיות איתנו יכולים לעזור עזרה רבה בכך, על ידי שיבוא פה, יחיו פה, יגדילו את מספר היהודים בישראל ויהיו חלק מהשינוי ומהיצירה של ארץ ישראל החדשה. אבל גם כאלה שלא רוצים לחיות כאן, עליהם לפחות לשמור על הקיום שלהם כיהודים, ולנסות לעזור בדרכים שהם יכולים, כל אחד בארצו, כל אחד בדרך שלו, למדינת ישראל. אנחנו בנינו מדינה פיזית, חזקה, יפה, ויטלית. לפי דעתי עוד לא בנינו עם. אנחנו בתהליכים של בנייה של חברה, ויש לנו נתונים מצוינים, כי ישנו שפע אנושי משוני תרבותי אדיר.
אם נצליח לתת ביטוי לשונות הזאת של כל הקבוצות וליצור סינתזה מהשוני הזה, ייווצר אדם ישראלי עם תרבות ישראלית שתמזג בתוכה ערכים יהודיים, ערכים אוניברסליים וערכים ישראלים. והיא באמת יכולה להיות דוגמה לעולם.